יש בגמרא מחלוקת אם מתחיל בשבח הוא מתחיל בגנאי ועובר לשבח. מחלוקת בגמרא. לומר את הנוסח של ההגדה ירצה להתחיל. האם נספר רק דברים טובים או גם נספר דברים לא טובים? מחלוקת. להלכה נפסק, מתחיל בגנאי ומסיים בשבח. על מה הדברים אמורים? זה שאנחנו עושים את ההקדמה אצל ארבע בנים שרוצים לשאול שאלות, ואנחנו שואלים מתי זה צריך להתרחש. ארבעה בנים דיברה תורה, ומתי כל זה צריך להתרחש? ויכול מראש חודש, אולי מראש חודש, כי כנראה החודש זה הלך מראש חודשים, יכול לבעוד יום. סיכמנו את הנושא. מצוות הגדה היא בלילה. למדנו בפסוקים, בשעה שיש מצה ומרור ונחיל לפניך. כדרכו של תלמוד, שקלא וטריא בפסוקים, מתי המצווה, כמו שיש דיון, מתי מצוות תפילין, מתי מצוות ציצית, תמיד היא דיון, אתם מכירים פה. אז היה דיון מתי מתחילה מצוות הגדה, נפסקה הלכה, בלילה. אז עכשיו איך מתחילים את ההגדה? מי כאן מתחילה הגדה? עד כאן זה המבוא. כאן מתחילה הגדה. עכשיו מתחילים לענות לבן תשובות. אז עכשיו הוא היה ארבע בנים, יכול מראש חודש, מתי תענה לבן שלך תשובות? מתי תקיים את המצוות הזה של סיפור יציאת מצרים? סוכם. יש מצה, מרור, השולחן ערוך, הקערה מוכנה, מתחילים. אז הייתה מחלוקת בגמרא איך מתחילים, ונפסקה הלכה. מתחילה עובדי עבודה זרה יאבותינו, ועכשיו קרבנו מקום לעבודתו, שנאמר ויאמר ישוע, כה אמר השם אלוקי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם אבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, והרבה את זרעו, והייתה לו את יצחק ואת יצחק. קיצור, על זה הייתה השאלה. האם להזכיר, מחלוקת בגמרא, האם להזכיר שסבא שלנו תרח היה עובדי עבוד הזרה? או לא? או בוא לא נדבר על זה. נתחיל רק דברים טובים. זה נקרא מתחיל בגנאי ומסיים בשבח, או מתחיל בשבח, מחלוקת בגמרא, הרבה פסחים. וככה נפסקה הלכה. בגמרא, מתחיל בגנאי, תספר. אין האור ניכר אלא לעומת החושך. אין הטוב ניכר אלא לעומת הרע. מתחילה עובדי עבודה זרה ברבותינו. זה לא כבוד גדול. זה הלכה, מתחיל בגנאי. מפני שאז אתה מכיר בשבח הרבה יותר, ואותנו הקדוש ברוך הוא בחר. זה הפסוק שמביאים מישוע, ויאמר ישוע, שנאמר ויאמר ישוע אל כל העם, כה אמר השם אלוקי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם אבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ואחרי שנפסקה הלכה, זה המוטו של הפסוק הזה. ויקח את אביכם את אברהם, והולך אותו. מתחיל בגנאי. וכלפי מה הדברים אמורים? למשל, תשמור בפעמים. אנשים, תראה, מה אתה לוקח ילד, כופה עליו את הדעת מההתחלה שהוא גיל קטן, אתה שלב לו ככה וככה, תן לו לראות את העולם, תן לו להכיר, תן לו לבחר את הדרך, הכל לבד. וככה היה מעשה שבאו משכילים, רפורמים אצל המלבים, רבה של רומניה, של בודפשט, אדם גדול בתורה ובכל המדעים, גאון הגאוני, בכל מה שאתם לא רוצים. אמרו לו, תראה, אנחנו מתקדמים, אתם מפגרים, נשארתם כמו לפני 100 שנה, לפני 1,000 שנה, 2,000 שנה, הזמן שלו הגיע לזמן להתקדם, להשתנות, אתה לא מבין את זה? אמר להם, סליחה, אתם המפגרים ואנחנו המתחדשים.
ברבותינו לפני 3,800 שנה עשו את מה שאתם עושים. עובדי עבודה זרה כבר ראינו. בסרט הזה כבר ראינו. אתם רוצים לחזור אחורה, 3,800 שנה. כבר חווינו את זה, בדקנו, ראינו, לא גדלנו בבית דתי, אנחנו בעלי תשובה. אנחנו סבא שלנו עבד עבודה זרה, כבר ראינו קים את הכל, מה אתה מביא לי חידושים, מה אתה רוצה? זה אמר להם המלבים. אתם השמרנים ואנחנו הנאורים, אנחנו המתקדמים. אתם רוצים להחזיר את הגלגל אחורה? ידי. אברהם בא מתוך בחירה חופשית. התמרד, כן, התמרד. קודם כל על אבא שלו, דבר שני על המלך של המדינה, על נמרוד, על כולו. כולו. מתחיל בגנאי, ככה עד שסידור הדברים. זה אנחנו צריכים ללמד את הבנים שלנו. הלאה, יש דעה בגמרא לא ככה. בוא תתחיל בשבח, אל תגיד כלום על הסבא שלנו, אל תגיד זה, תעזור, בוא תגיד, היה אברהם צדיק, מי היה אבא שלו? לא יודע, לא, אין נתונים. זה נקרא מתחיל בשבח. ולהלכה נפסקה לא ככה. מתחיל בגנאי. זה הפסוק ישוע. כי מתוך הגנאי יוצא השבח היותר גדול. מתוך הגנאי יוצא השבח היותר גדול. מתוך הגנאי צריך הבן שלנו בליל הסדר לקבל את הכוח ואת האומץ ללכת נגד כל העולם. הכוח של עם ישראל ששרד עד היום זה ללכת נגד כל העולם. אלה שלא היה להם כוח, והם הרבה הרבה הרבה, הם לא נמצאים בעם היום. החל מה-80% שבמצרים לא רצו לצאת, וחמושים עלו בני ישראל, אחד מחמישה במקרה הטוב ביותר, יש בראשים יותר מופלגים, שאמרו, אנחנו רוצים להיות כמו כולם. מה אכפת לנו מה היה אבא שלנו, מה אכפת אברהם, אנחנו לא רוצים לעשות ברית מילה, לא רוצים לשמור את השבת, רוצים לעבוד אלילים, רוצים לתקח טוב לנו. לא היה להם כוח להתמרד נגד החברה המצרית, נגד העולם התרבותי הנאור של אותה תקופה, וכך בכל דור ודור. היו פוגרונים, היו אינקיוויזיציות, זה, אבל תדעו לכם, בברוטו זה קצת מאוד. יש לנו רישומים מכל ההיסטוריה, בין אם זה במרוקו, בין אם זה בתימן, בין אם זה פולניה, ברויו. אבל הסיבה שאנחנו עם קטן קטן קטן, כי אתם המעט מכל העמים, הוא לא בגלל הדברים האלה, הוא לא בגלל השואה. החלק היותר גדול שנעלם זה אותם אנשים שהתבוללו. זה לא משנה איפה. לא משנה באיזה תקופה. זאת הסיבה. אותם שנמצאים שאנחנו צאצאיהם, זה אותם שהתמרדו נגד החברה. שרצו להיות שונים מכולם. שהיו מוכנים לשלם את המחיר. הוא לא היה זול באף מקרה. הוא לא היה זול. ויקח את אביכם, את אברהם מעבר הנהר, המעבר הזה לצד השני של הנהר הוא תמיד יקר, שאלה רק כמה. אומרים חז"ל, למה נקרא שמו אברהם העברי? שהוא בעבר אחד של הנהר וכל העולם בעבר השני. הוא תמיד נמצא בצד השני. כמה עולה לעבור את הנהר, לכל אחד זה מחיר אחר. כל אחד זה מחיר אחר. לפעמים זה במחיר של החיים. נקרא למות על קידוש השם. לפעמים זה במחיר של רמת החיים, מה שקוראים מוכנים, כלומר צורת הכלכלה, כל מיני דברים. זה אכן מתחיל בגנות. ואתה מתחיל להסביר שהמושג יהודי זה המושג יהודי. אם לא, אין יהודי, אם לא אין עברי. אתה רוצה לעבור לעבר השני של הנער להיות עם כולם. זה... אנטי יהודי.
אין מושג להיות יהודי ולהיות עם כולם, מה שנקרא משפחת העמים. זה התבוללות באמת אהבה, גם אם לא בדור הראשון, בדור השלישי והרביעי בטח. הרפורמים לא התבוללו בדור הראשון, בדור השלישי והרביעי. כל מקרה, כל מקום בעולם. חזרו לטרח, חזרו לעולם הגדול, להיות כמו כולם. אנחנו בהגדה בונים את התשתית, יוצקים את היסודות לילד. אם אתה חושב שאתה יכול להיות גם יהודי, גם להיות עובד השם, גם להיות איש האמת, וגם להיות בצד השני של הנער, יש לך טעות. מי שאומר לך את זה, זה יצר הרע. וכמו שהיו כבר מקרים כאן לצערנו, שכל מיני מחבלים מרמלה, מאיפה התקשרו לאנשים בטלפון, באינטרנט וכדומה, אולי אתם מכירים את העובדות, ושכנעו אותם לבוא אליהם שם לרמלה, לאיזה ביזנס, או לכל מיני דברים פוקפקים אחרים. אבל לחזור, הם חזרו במקרה הטוב ביותר בתוך ארון. לפעמים גם זה, פירקו אותם. לא, תבוא, את מה אתה יהודי? מה אתה יש? תבוא, תחזור, את משלל גדול. לא. אין ביחד, זה לא הולך. רמלה והחיים לא הולך ביחד. לא? עבר הנער זה לא יהודי. מתחיל בגנות. מסיים. מה המציאות של עם ישראל? מה המציאות שאברהם עשה? והיו גם בבית כאלה. לא משנה כרגע למה, זה דברים עמוקים, אבל תכלס, היה ישמעאל אחד שהוא רצה להיות כמו כולם, לצחק כמו כולם. כמו המורשת של אמא שלו. אגב. והיה עשיו גם כן. שהוא דווקא רצה להיות כמו נמרות. להיות יותר נמרות מנמרות, הוא הלך להרוג את נמרות. הוא רצה להתלבש כמו נמרות, לקחת את הבגדים של נמרות, הלך. אבל היה לו ראש של יהודי, אז הוא ידע להרוג את נמרות, היה יותר גוי מגוי. יהודי שהוא נהיה פושע, הוא יותר פושע מפושע. למה הוא פושע עם ראש יהודי? כל הגדולי המאפיונרים בעולם יהודים. כל המאפיה בארצות הברית כמו יהודים. האיטלקים היו אחר כך, גל שני. קודם כל. כל המבריחי סמים הכי גדולים בעולם, כל הרשתות זה יהודים, או יותר נכון ישראלים. זה, רוצים להיות כמו כולם. היצירה, אוהב. זה אגדה. אגדה זה לא רק לאכול קנית לך. ליל הסדר זה לא רק פסטיבל שמביאים פרחים, או הבאת לנו פרחים יפים, תודה רבה, וזה הביא קערה יפה, וזה הביא ערב של מתנות וחיוכים וחיבוקים. לא. זה ערב שצריכים להגיד את האמת הערומה. וכמה בתים אומרים אותה. וכמה בתים שומעים אותה. וכשהם קוראים את האגדה, אני לא יודע מה הם קוראים. הם לא יודעים מה הם קוראים. באים לסדר עם המכונית, ועוד כל מיני עבירות שעושים ביחד, וחושבים שהם בסדר. הם בצד של תרח. הם בצד של תרח. זה הסדר שתרח עשה. אנחנו עושים סדר שאברהם אבינו עשה. ואברהם אבינו לימד את יצחק, אתה יודע מי הסבא שלך? שמה. אני עזבתי אותו שמה. אתם זוכרים מה רש"י אומר. רש"י אומר שאברהם עזב אחרי הציווי האלוקי, לך לך עזב את תרח והיה זקן כבר בין 170, אני יודע כמה יש שם. אבל בשביל שלא יגידו... מי שיקרא את התנ״ך, וואי, איך זה אכזרי, עזב אבא זקן והלך לארץ ישראל, איזה מצוות קשות, לא הומניסטיות, אתם יודעים?
אז הכתוב אומר רש"י, אמר כאילו שתרח כבר מת, כאילו, ואז אברהם נסע אחרי שתרח מת. אבל זה לא נכון עובדתית, לא כרונולוגית, תראו ברש"י במקום. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, כל זמן שאתה עם תרח לא תוכל לעלות. והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם יותר מזה, אל תיקח אף אחד, גם לא את לוט. לוט רצה לבוא, למדות. אל תיקח אותו. אבל אברהם אמר, אם אני לוקח את לוט, אני מקרב אותו, דווקא נשמה טובה, רוצה לעלות בעבודת השם, מה אני אעזוב אותו, אפשר להזיר אותו בתשובה. תראו מה כתוב ברש"י. מה העבדים של לוט עשו לאברהם, אתם יודעים לבד. מה האלטרנטיבה של לוט בחר, אתם יודעים לבד, ללכת לסדום. וכתוב ברש"י שהקדוש ברוך הוא כל אותם שנים לא נגלה אליו. מלמד שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו רק אחרי שהרשע עזב אותו לוט. ותראו במלבים, באריכות. בגלל שקדוש ברוך הוא לא מתחה, תיקח אף אחד. מה לקחת מישהו? כל זמן שאתה מחובר בשמץ למורשת ההיא, אתה לא יכול להיות עובד השם. לאברהם אבינו, אתם שומעים, מכבשן האש הוא כבר יצא. ולמרות זה. אפילו אחד שהתמרד נגד אמרוד, ישב 10 שנים בבית סוהר, אתם יודעים, אין לנו להעריך בכלל את הגדול בענקים שהפסוק אומר על אברהם אבינו. אבל הקדוש ברוך הוא, כל זמן שאתה שם, לא תעלה. הלך כבר לארץ ישראל, עזב, כל זמן שלא תתך, זה עושה לך קצרים, קצר. לא יכול לקבל גילוי שכינה. מדהים מה זה. לך לך, מארצך, מולדתך, בית אביך. צלים המפרשים כולם, צריך להיות סדר הפוך. לך לך מבית אביך, אחרי זה מולדתך, מולדתך זה עיר שנולדת, ואחר כך מארצך, שם כתוב לא ככה, לך לך מארצך, אחרי זה מולדתך מבית אביך. אלא אומרים המפרשים, זה כתוב לפי סדר הקושי. זה לא כל כך קשה לבית אדם לעזוב את הארץ שלו, מיליוני ישראלים יש גם רם בחוץ לארץ. ולאו דווקא המסכנים שבהם, דווקא המוצלחים, המסכנים נשארו כאן. תאיר שלו, נו, גם לא כל כך, אבל יותר קשה, זה החבר'ה, זה הדברים, זה... את המשפחה עוד יותר קשה. אחרי הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לפי הדרגה של הקושי, אבל תנתק, זה מה שכתוב כאן. ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר והולך אותו בכל ארץ כנען. מתחיל בגנאי. זה לא סימפטי אבל זהו. זה לצורך הבנת העניין. לצורך הבנת העניין. להבין את הניסיונות, להבין את הקשיים, שבאדם רוצה להתקרב לבורא ברך יש לו. לך לך, תבנה את עצמך לבד. עד כדי כך אמרו חז"ל, הווה גולה למקום תורה. ואתם למדתם את הגמרא, מי שלמד קידושים, שהיו הצדיקים, התנאים, המוראים, עוזבים אחרי שהם מתחתנים את הבית, פעם התחתנו בגיל מוקדם, לא כמו היום. התחתנו בגיל 13-15, עזבו את הבית, נסו ללמוד 5, 6, 8, 10 שנים בבבל. ולמבבל היו באים בארץ ישראל. למדתם והתנו אותה. גם בגיטים. זורים את התוספות. למה? הווה גולה למקום תורה. הווה גולה. זה דין בחפצה. דין בחפצה. ואדם שהוא בישיבה שבועיים רצוף זה לא אחד שבוע. אחד שהוא חודש רצוף זה לא דין שבועיים. אחד שהוא 4 חודשים רצוף הוא באדם אחר. יש לו יותר לך לך. יש לו יותר מציאות אחרת. זה מתנאים, מוראים, לא במקום שלא דתיות ולא זה. זה מציא של הווה גולה, ויקח. אבל כתוב מתאר את הדרך. ציפתי בית השם. מציאות. מציאות מסוימת. של התקרבות לבורא לברך. וככה היה מה זה מתמיד.
המציאות. ויתן לי יצחק את יעקב ואת עשיו, ויתן לי עשיו את הרשיר לרשת אותו, יעקב בנה עוד המצרימה. שוב התנתק. אם עשיו ביחד לא יצא יעקב, אם ישמעאל ביחד לא יצא יצחק. הדבר הראשון של ליל הסדר זה להבין את המציאות שלנו. המציאות של יהודי בעולם, המציאות של יהודי בעולם זה קשר לקדוש ברוך הוא, זה הכל. אנחנו אומרים את זה בפרק בתהילים, כי אבי ואמי עזבוני והשם יספיני. כל המציאות שלו זה דבקות בקדוש ברוך הוא. וכל השאר זה תפל. כל השאר זה בטל. הטעות של בני אדם, ולא דווקא חילונים, דתיים וגם חרדים. לא חשוב לי. לא חשוב איך הוא מתלבש. זה לא חשוב באורך הפאות שלו והמיל שלו. זה תפיסה. זה הפנימיות. שהוא חי ושוטה וחי וקיים ועובד ומתקדם ולא יודע מה. אבל הוא גם שומר תורה. הוא גם קיים מצוות. הוא גם, הוא לא דבר חילוני. זה לא גם. זה טעות. כל המציאס זה עבודת השם. ויקח. כמו שדיברנו בשבת ההפטרה. עבדי אתה. ציוץ של יהודי זה עבד השם. ועכשיו למדנו בסוגיה מה שקנה עבד קנה רבו. למדנו את זה. לעבד אין מציאות אחרת חוץ מהרבו. קראנו בהפטרה השבת. הנביא ישעיהו אומר להם אתם עבדי. אני בחרתי אתכם ואתם בחרתם אותי ביחסים של עבד שאין לו שום דבר. לעבד אין שיקולים, אין לו מציאות. עבד אין לו אישה ואין לו בנים, אתם יודעים. הרבו נותן לו שפחה כנענית, מחר שפחה זאת, היום שפחה זאת. יש לו ילדים, הם גם לא שלו. האדון לוקח, מוכר אותם, עושה מה שהוא רוצה. יכול להגיד, מה, אתה לוקח לי את הילדים שלי, וזה, מה אני חתול, מה אני? זה עבד כנעני. כל המציאות של עבד כנעני, שהבנים שלו הם בשביל האדון. המציאות של יהודי, הפולדים של הקדוש ברוך הוא. זה דברים פשוטים, אני לא אומר לכם שום חידושים. יש לפעמים, אתם יודעים, מחלוקת בית שמאי, בית הלל, הרמב״ם, והתוספות, הרמ"א, ובית יוסף, ודברים. אני אפילו לא אומר לכם מדרשים. אני אומר לכם פשוט פסוקים בתורה, פסוקים בתנ"ך, כמו שקראנו עכשיו. זה דברים שיש לו חלק בהם. ותצאו לחוף, תשאלו כמה אנשים יודעים את זה. כמו שאומר המסילת ישרים. כמה שהאמת יותר ברורה, פחות אנשים יודעים אותה. כמה שהדברים הם יותר פשוטים, יותר אנשים מתעלמים מזה. תלכו עכשיו בחוף, תבדקו כאן אפילו, לא משנה, אפילו חוף הפסגה. תראו שאנשים יותר בקיאים במנהגים ודברים, בהזכרות, בסגולות, בברכות, כל מיני, לא חשוב מה, מה שבפסוקים האלה מהתנ"ך, שאני אומר לכם, מה זה עבדות השם? מה זה מציאות של יהודי? תלכו לראות. דברים פשוטים. שימה לו בבית של יהודי. לא, לא, אני לא אומר לכם שום חדשים. זה קראנו בהפטרה. ובהפטרה הבאה תקראו את זה עוד פעם. נקראנו בכל התורה מהתחלה, עד כאן סוף. וכדי שהילד הקטן הזה, בין אם הוא חכם ובין אם הוא תם ובין אם הוא לא יודע לשאול, אנחנו אומרים לו את זה ברגע הכי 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 חגיגי בשנה, הכי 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 חשוב, ולכן דואגים שהילדים ישנו אחרי צהריים, הוא ידח שיהיו ערים עכשיו, נותנים להם מגוזים, ואתם יודעים כבר מה סדר, מה הלכות, עושים את כל המאמצים שהם יהיו בתמונה, ועכשיו אנחנו הגעת למנחה.
עוד לפני שנגיע לכמה ניסים היו וכמה על הים וכל הדברים הגדולים, עוד לפני אכילת מצה, זה יותר חשוב מהכל, אתם שומעים? הרי אחר כך מתחילים להגיד מה היה, מה קרה, מה הורזו, כל הדברים מאוד חשובים. ואוכלים מצה, למה לא נאכל? זה חזים מקדים למצוות, נאכל עכשיו מצה, אחרי זה נעשה אגדה. רואים כאן מהסידור של האגדה את סדר החשיבות. רואים כאן מהכרעת המחלוקת של חכמים, אם פותח בגנות או פותח בשבח את סדר הצגת הדברים. א' ב' שעכשיו, לפני שתירדם, לפני שתתעייף, לפני המצה, את לא אכלת מצה, נו, זה חשוב, אבל פחות חשוב. עצוב שתדע, לתרח אבא שלנו יעבד עבודה זרה, ואבא שלנו יתמרד נגדו. ואחרי שהוא התמרד והמשיך להיות 30 שנה לבד, אחרי 30 שנה בערך הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, אולי יותר מ-30 שנה, מחלוקת שלה, גיל 75. נו, אני שואל אתכם, באדם זקן, 75, לא חשוב שאז חיו הרבה זמן, בכלל לא חשוב לנושא, ואדם ב-75, הוא לא נתון להשפעות. תראו היום, תגידו, באדם ב-75, אומר, אני כבר יש לי קו בחיים, לא. נתון להשפעות. נו, אולי בן אדם פשוט כן, בסדר. אבל אדם שהוא ישב בבית סוהר, נכון? אסיר. אדם שהיה בכבשן האש, נתון להשפעות, כן? אתם שומעים? זה לא יאומן. לא יאומן. כתוב כן. לך לך. מה צריך לך? אם אתה רוצה לעלות ברוחניות, רוצה קשר איתי, אומר בורא עולמים, מקום אחר. מציאות אחרת. היה לי פעם בחור, הגיע אליי עוד שהייתי בור שמח, והוא סיפר לי שהוא חזר בתשובה בארצות הברית. הוא למד שם וכאן וזה, וזהו, טוב. הוא החליט לחזור לישראל, הוא בא, אחרי כמה חודשים, הוא אומר לי, תשמע הרב, העץ הרע כאן גדול, אין לי כוח. הוא חוזר לארצות הברית, חזר לשם. כן, שם הוא תורה ירא שמיים. הוא ראה מה העיקר שלו. זה מקרה נדיר. כאן נדיר. כמו כאן, אני חזרתי לחברים, חזרו אליי, חזרו זה, אני בלחצים, ההורים, משפחה, חברים, חברות, אני מרגיש שאני הולך ליפול. וברך, ויברך. מקרה נדיר. אבל זהו מקרה, אבל זה חשוב. גם אדם בן 75. וכו נגלה אליו. והוא החזיק כבר מעמד בלי גילוי אלוקים, בלי נבואה 30 שנה. מה שכתוב ברמב״ם, בגיל 40 כבר התחיל לקרוא בשם השם, מקיל קהילות. מציאות, להבין מה זה, מה זה. איזה אנחנו צריכים לתת לילד, לילד. בתחילת הסדר. להבין מה המציאות שלך. המציאות של יהודי זה מורד בעולם. מורד. מקבל עול מלכות שמיים. עבד השם. ולא יכול להיות עבד השם בלי מורד בעולם. אומר חובת הלבבות, כשם שלא יגורו בכלי אחד אש ומים, כך לא יגורו בלב אחד אהבת עולם הזה ואהבת עולם הבא. אנחנו לא פקירים, היהודים לא גרים במערות ומסתקפים, חיים את העולם הזה. והיהודים ברוב המקומות מובילים את העולם הזה. אבל אין להם אהבת עולם הזה, זה הבעיה. באהבה. הייתי שבוע שעבר אצל יהודי אחד, בניו יורק. הוא היום, מה אני אגיד לכם? מולטי, מולטי, מולטי. אנשים לא יודעים כמה יש לו, לא יודע אם הוא יודע. הוא קנה לפני שבועיים בנק דיסקונט כאן. בית פשוט. כל השכנים שלו גרים בתים יותר יפים. ממש פשוט.
הוא פשוט, אשתו פשוטה, הכל הכנסתי. והדקות שהוא נותן, אין מה לדבר. הוא נמצא בעולם הזה, ונמצא בעולם הזה בשביל להגיע לעולם הבא. אתה אומר, אהבת עולם הזה, אהבת עולם הזה זה גוי. זה בעולם הזה. אפילו מותר ליהנות. לא כתוב שאסור ליהנות. לא, זה לא כתוב, בהחלט לא. פשוט, האידיאל, מה זה עיקר ומה זה תפל. זה סוד העבודה ושורש החסידות, שיתברר לאדם מה חובתו בעולמו, מה ישים מגמת פניו, כמו שמרלוצתו בתחילת מסרי שם. זה המעבר הנער. הוא בעבר אחד והם בעבר השני. אצלם העולם הזה זה התכלית. בסדר, יש לו גם מאמין בדעת הזאת, באמונה הזאת, לא חשוב מה. הוא יכול להיות גם יהודי, יכול להיות גם חרדי, אבל מה העיקר שלו בעולם? מה ההישגים שלו, מה האתגרים שלו, מה הסיפוק שלו, מה השמחה שלו ומה הצער שלו? זה הטסט קייס. הוא בעבר השני של הנער. ההישגים שלו זה רוחניות, השמחה שלו זה רוחניות, והצער שלו זה די רוחניות. זה המציאות, זה יקח את אביכם. יקח את המעבר הנער. נהיה אתך לרבותיי של הסדר. והוא אומר, זה יותר חשוב מכל המצא, מכל המרור, מכל התקסים, מכל הדברים. זה מה שאנחנו צריכים להגיד לבנים שלנו, וקל וחומר, וראש וראשונה, ולפני כן, לעצמנו.